הטלפון היה כל רגשותינו. לפי האגדה המשפחתית, הוא הגיע אלינו בין ערב ראש השנה ליום כיפור, ויצר בבית התרגשות עצומה. אבל בגלל שהיה זה יום כיפור השותק והצם, ואצלנו הקפידו בחג, בקטנות כגדולות, כדי לחזק את הקשר עם אלוהים ואדם, אז נרשם לי בזיכרון רק שאבי, שהתפלל לאלוהיו כמו משוגע, לא הניח לי למשל לצאת מהתפילה בבית הכנסת בכיפור, לשחק בחוץ עם הילדים, היו משחקים בחוץ. הוא היה אומר לי, שב, תלמד להתפלל כדי שתדע להגיד עליי יום אחד קדיש. וואו, משפט קשה לילד בן 10. אבל עזבו, היו גם רגעים מכוננים, למשל איך כילדים בכיתה ז', אני חושב, הבטנו בשמש, בהפסקה, בבית ספר היסודי, כשמורה חסון ואתלטי בשם דוד קושניר, קפץ בארגז הקפיצות לרוחק, למרחקים בלתי הגיוניים, כמעט 7 מטר, היו לו קפיצים ברגליים. רק ספיידרמן עשה את זה לימים בכזאת קלות. קושניר היה אלוף הארץ, הנערץ, והמורה להתאמנות שלי. וכששבתי הביתה מבית הספר, וסיפרתי לאמא בהתרגשות שראיתי מלאך אמיתי מרחף מעל האדמה, היא הסתה, כלומר השתיקה אותי ואמרה, הוא הגיע סוף סוף. וזו באמת הייתה ידיעה מרעישה ויותר חשובה מקפיצה לרוחק, כי חיכינו לא המון זמן. אבל מה זה טלפון? שאלתי אותה כשהבטנו בו בהרצה, כאילו מלך. זה מכשיר כזה שאפשר לדבר בו עם אנשים רחוקים, אמרה אמא, וסקרה בפני את הדבר השחור הכבד עם החוגה והמספרים. לדבר גם עם אלה שמתו? שאלתי ומיד חשבתי על סבא שלי דוב שמת זמן מה קודם. לא, רק כאלה שחיים, ענתה. והוא אומר לנו מה להגיד, שאלתי. לא, לא, מה פתאום? אתה תמיד קובע מה להגיד, צחקה. ככה זה בדמוקרטיה שלנו. ותדע שאתה תעשה מעכשיו טלפונים, אבל לא כל הזמן. היא אמרה את זה וכך טבעה את מטבע הלשון לעשות. ואכן, עשינו המון טלפונים, אבל לא כל הזמן. כי בלילה הוא ישן יחד איתנו, והיום עמדנו לא פעם בתור לדבר עם מישהו. תדעו לכם שלא לכולם בארץ הקטנה שמנתה אז בערך נניח 1.5 מיליון תושבים, לעומת 10 עכשיו, היו טלפונים בבית, לא לכולם. אני גם לא יודע לומר לפי מה מישהו קיבל טלפון, אולי לפי המעמד, הגוב, העדה, העושר, או האזור, או הפרוטקציה, כל האפשרויות היו אז פתוחות, בעיקר פרוטקציה. בכל מקרה, קיצור המרחקים על ידי הטלפון הנועז שינה לפתע את צומק לחיינו. נכון שלא דיברנו עדיין עם חוץ לארץ, כי לא היה עם מי לדבר שם, כי כולם עזבו או נספו. אבל באופן כללי, דיברנו בו, ועוד איך דיברנו. אפילו הסבתא ניסתה פעם רק שהיא החזיקה את השפורפרת, הפוך. ואגב חוץ לארץ, אני זוכר שלימים כשבחברת תקליטים יד ארצי, שבה שירתתי, עלה רעיון להתנהל מול חוץ לארץ, שמו המשגיחים במרכאות מנעול על הטלפון הגדול של החברה, כדי ש... לא כל אחד יוכל לעשות טלפונים כאוות נפשו, כי שיחות לחוץ לארץ, כפי שאתם ודאי מבינים, היו יקרות יותר מהלאומיים. ואני זוכר גם מישהו שהתאהב במישהי ועשה איתה טלפונים לחוץ לארץ, בהון תועפות, עד שבוקר אחד הופיע בבנק וביקש הלוואה לחסות את חובותיו העבודים על הטלפונים מלאי האהבה. לעולם לא יכול היית לדעת במי תתקל כשאתה חי. באנשים טובים, מוראים, חכמים או טיפשים. מה שכן, גם כאלה שהביאו מכות בכביש לכל מי שעז לעקוף אותם, הולכים ביום כיפור לבית הכנסת לבקש כפרה. רק חבל שזה מחזיק רק כמה דקות, כי הם חוזרים תמיד לכביש ולמכות. עניין של אופי. על כל פנים, כל דבר מחזיק מעמד כמה שמחזיק. וככה גם טלפון החוגות שווק חיים יום אחד, ובמקומו החלו להופיע פלאפונים שהפכו לחזות הכל. וכשהם באו הקטנים, הממזרים האלה, יכולת לשבת בבר ולבלות עם הבלקברי הכבד. זוכרים? הבלקברי. זה הטלפון כזה. מרובע. לבלות איתו, לידך, במקום עם דייט אנושי. וגם אם כבר נתקלת במישהו או מישהי, הייתם מדברים זה עם זה, תוך כדי הצצה בטלפון, מחשש להפסיד משהו שהתרחש בו. וכמו שארכימדס אמר, תנו לי נקודת משען ואזיז את העולם,
נהיה האייפון נקודת המשען שלנו. כדרכו יצרנו קשר, איבדנו קשר, ניתקנו בעצבים שיחות, התאהבנו, התעצבנו, השמענו מוזיקה. הוא הפך למאירן ולצלצלן, הוא נהיה הרדיו שלנו, הטלוויזיה, המיילים, מסך הסרטים, מה עוד? חדשות וישנות, כולל השירים שבתוכו דרך הספוטיפיי ואפל. הוא נהיה בן זוגנו, לפעמים יותר מבנות זוגנו או בני זוגנו מהרין לייף. הפלאפון נהיה דמות משיחית כזאת, שכשאנחנו צועדים ברחוב, כשהוא בידינו, לטעמי תמיד זה נראה כאילו אנחנו חזים לפעמים בסוד החיים, או בלוח אחד מלוחות הברית. סימני מהפכה זהירים נצפו באיראן דרך הפגנות נשות החיג'אב, ואנחנו שמביטים בהם מרחוק, נוטים ישר לחשוב, מתוך wishful thinking, מין רצון כזה, טבעי, שמשטר האייתולות האכזרי ייפול פתאום, ושהאיראנים יהפכו אוטוטו לילדים טובים ויפסיקו להציק. האם זה נכון? אז מה אני אגיד? ובינתיים מחשבה, אילו היינו נרדמים לזמן ממושך, ומתעוררים, האם היינו קמים ורואים אותו, את הפלאפון, ואותם האיראנים בסביבה? או שאולי יהיה כבר צ'יפ חדש ועמים חדשים שיסעירו אותנו לחילופין, יאיימו עלינו לחלוטנו, כמו שזה קורה. אין ודאות. למשל, תקליטים נעלמו וחזרו בכינויים ויניליים. מכוניות ישנות כמו סוסיטה, לא יודע אם אתם זוכרים, הישראלית, נעלמו סופית. ראש ממשלה אחד הלך, והשני בא, והשלישי רוצה לחזור. אז לפעמים ברור לך שהכל משתנה, ולפעמים ממש לא. אבל כשהתגודדנו, כן? בגימל, אז סביב טלפון החוגות, גם בגימל, ואמא או אבא הדגימו איך מרימים את השפורפרת, השפוף, קיניתי אותה בחיבה, ואיך מניחים אותה ליד האוזניהו, האוזן, ומתחילים לחייג את המספר הרצוי, זו הייתה מהפכה. כאילו זינקנו אל הלא נודע של סנדרסון, בבת אחת. וככה מקופסאות גפורים, שעברנו דרך המרפסות, בחוטי תפירה, כדי לדבר זה עם זה, ועד לקונחייה הידועה שהצמדנו לאוזניים שממנה על הרחש של ים, כולל הצעקות ממרפסת למרפסת, היי, משה, הולכים לים, הכל השתנה במכה, באינטימיות המטורפת שהביא הטלפון לחיינו. לפני יום כיפור, הנעלו רבים את פלאפוניהם במגירה מרגע כניסת החג והתפילת נעילה, שתהפוך מבחינת הפלאפונים לפחות לשעת פתיחה. אבל חלק, זה סוד, לא יתאפקו ויתמינו אותו עמוק עמוק בסקית של הטלית והסידור לימים הנוראים, ויקחו אותו איתם לבית הכנסת, כי הם מחורים ולא יכולים להיפרד ממנו. ובינינו הם אומרים, מה אם יקרה משהו חס וחלילה בארץ שבה קורה תמיד משהו? איך נודיע? כשקראתי איפשהו, ממש עכשיו, שהאייפון 14 של אפל הושק ממש לפני החג, סובבתי בדמיוני הישן את החוגה הישנה והכבדה של טלפון החוגות, בדמיוני, כן? וחיכיתי שניות ארוכות לצלצול. הייתי אז כבר בן 19 בצבא, והייתה לי חברה שמאוד אהבתי. ואז, אחרי כמה צלצולים, מישהי, לא החברה, אלא אמא שלה, הרימה. אפשר לקבל את פזית, שם בדוי. תגידי לו שאני איננה, שמעתי את פזית אומרת לאמא שלה. פזית איננה, אבל היא תחזור יום אחד, אמרה האם, וכדי לרקח אותי העמום מעבר לקו, הוסיפה בנימוס קר, תשאיר בבקשה את המספר שלך. טוב, אני רושמת. תודה, סגירה, נשימה כבדה, וזהו. 50 שנה אחרי, כבר הייתה אופציה אחרת להיפרד, אופציה פיוטית ואכזרית יותר. בסימוס פלאפוני ובחסימה. תאמינו לי, פגשתי כמה חבר'ה שעברו את זה על בשרם. אפילו הנכדים, הצעירים והמיומנים באייפונים כבר מספרים סיפורים כאלה. זהו, אבל מה זה טלפון? שאלתי את אמא כשהבטנו בו בהרצה, כאילו הוא מלך. זה מכשיר כזה שאפשר לדבר בו עם אנשים רחוקים. זה מה שהיא אמרה. והטלפון היה כל רגשותינו. שיהיה לכם צום קל, כמובן בריאות טובה, והתמלאו כל תפילותיכם,
ושבת שלום, שלמה ארצי. את נוסעת לשם, את באה מכאן, את אוספת את כל הבגדים ויוצאת אל הדרך, הדרך קשה, הכל כל כך פתאומי. ובתי הקולנוע מלאים אדם ואני מלא פחדי. תלפני, תלפני, כי אם לא אז אדאג, גם אם איך די דואגת עדי. כן, אני כבר נפלתי וקמתי, וגם השמיים כאילו נופלים כשאתה לא מוכן ואתה לא מוגן, והכל כל כך פתאומי. והעיר רטובה מהגשם הדק, ופנייך אין סוג מעודן. את נוסעת מזוודה, את נוסעת מרחק, תלפני, תלפני, כדי שלא אדאג לך. אני לא אשב בשקט כשהגשם יבוא והרוח תישור, אדאג עוד יותר. איך לא אדאג לך, תלפני, אז אולי לא אדע. מבפנים יהיה לי קשה, מבחוץ לא אראה שום דבר. את נוסעת לשם, את באה מכאן, מה נתתי לך כל חיי? מי אני, מה נשאר בחדרך הקטן? רק הספר ההוא שקניתי לך. שמרי על עצמך מפני בני האדם, הם יאכלו אותך ניסו גם אותי. תלפני, תלפני, אם לא אז אדאג, ואצלך מדעתי, כדי שלא אדאג לך. לא, אני לא אשב בשקט כשהגשם יבוא והרוח תישור, אדאג עוד יותר. איך לא אדאג לך, תלפני, אז אולי לא אדאג. מבפנים יהיה לי קשה, מבחוץ לא אראה שום דבר. כשהגשם יבוא והרוח תישור, אדאג עוד יותר. איך לא אדאג לך, תלפני, אז אולי לא אדאג. מבפנים יהיה לי קשה, מבחוץ לא אראה שום דבר. את נוסעת לשם, את באה מכאן, את אוספת את כל הבגדים ויוצאת אל הדרך, הדרך קשה, הכל כל כך פתאומי.